עוד עליית מדרגה בהתפרעויות האלימות בהונג קונג בסוף השבוע הזה. המפגינים שמוחים על תקנת הבזק שאוסרת עליהם לעטות מסכות, הציתו תחנות והשביתו את תנועת הרכבת התחתית. נאמר שלום לשליחנו להונג קונג, יואב זהבי. יואב, מה קורה שם עכשיו? שלום רומי, מה שקורה כאן עכשיו זו תחושה למעשה של מיני עוצר. את אומנם רואה אנשים מאחוריי, אבל בדרך כלל האזור הזה מפוצץ בבני אדם, מפוצץ במבלים, בטח בערב שבת. אני נמצא באזור שנקרא אקוז ביי, זה אחד מאזורי הבילוי, הקניות, העסקים הראשיים של הונג קונג. כל העסקים כאן סגורים לחלוטין משעות אחר הצהריים. מסעדות, מרכולים, חנויות בגדים. פשוט אי אפשר לקנות כאן כלום. התחושה היא ממש משהו שמזכיר אולי את יום כיפור אצלנו בישראל, ונזכיר, הדבר הזה קורה מאחר בבעלי עסקים פשוט חוששים שהתמונות שראינו כאן אתמול, התמונות האלימות של המפגינים, יחזרו על עצמם גם היום. בינתיים זה לא קורה, היו כאן כמה התפרעויות נקודתיות במהלך היום, זה בטח לא מה שהיה כאן אמש. אתמול נזכיר, יצאו מאות מפגינים לרחוב במחאה על חוק, על תקנת בזק שהעבירה כאן הרשות המבצעת בהליך מאוד מאוד מהיר. החוק הזה מטרתו לאסור על מפגינים להסתובב עם מסכות על פניהם. כל המפגינים כאן מסתובבים עם מסכות. רובם עושים את זה כדי לדאוג שהמשטרה לא תוכל לזהות אותם ולעצור אותם. אתמול המפגינים הציתו כאן חנויות בבעלות סינית ובנקים שמצויים בבעלות הממשל הסיני, וגם תחנות של רכבת תחתית. מאחורי אתם יכולים לראות את תחנת הרכבת קוזווי ביי, תחנה שהוצתה אמש, היום היא סגורה, והמפגינים מצידם מבטיחים להמשיך במחאה. הם טוענים שמבחינת הרשויות, האיסור על חבישת מסכות הוא רק צעד אחד בדרך לצעדים ותקנות חירום חמורות הרבה יותר, כמו אולי שליטה על מידע, איסור על גלישה באינטרנט, שיבושים של גישה למידע, גישה לרשת האינטרנט, ואולי בהמשך אפילו עוצר כללי. בואו נראה תמונות שצילמנו כאן אתמול בהתפרעויות האלימות. אני נמצא עכשיו בקוזווי ביי, שזה אחד מהמרכזים העסקיים הגדולים בהונג קונג. יש כאן משהו כמו 300 או 400 מפגינים, והאש שאתם רואים כאן מאחוריי זה בעצם השער של אחת מתחנות הרכבת, תחנות הרכבת החסדים. מציתים את האש ומפגינים צעירים נכנסים לשם שוב ושוב וזורקים קרטונים וכל מיני חומרים נפיצים פנימה.